אחרי 30 שנה בים, החלטתי שאני רוצה לנסות להרוויח את המשפחה שלי, את הבת שלי. מה אתה עושה פה, ילד? זה מנהל מחלקת ים החדש שלנו. איזה יופי. בהצלחה בתפקיד החדש. אם אנחנו לא נדאג לעצמנו, מי ידאג? הם שם, החליפות והעניבות? אז אולי זה הנמל. כל העובדים פה ימותו בשבילו. תגיד, אני נראה לך מפגר, מה, אני לא ראיתי מה הולך פה. אבל ככה, לכלוך כזה עמוק, מאורגן. תחליק. אני רואה אותך, אז אולי. אתה לא תעיף לא אותי ולא אף חבר שלי, הבנת? אנחנו בנינו את הנמל הזה, כשאתה הסתובבת בעולם עם האוניות שלך. אף אחד בנמל הזה לא אומר לי מה לעשות, בטח לא אתה. תגיד לי, לא מספיק נזק עשית? אלוף מהבית הזה. אתה נכנסת לי לתוך הבית, אז אולי. אין לנו שום ראייה. אתה חייב להפסיק עם זה לפני שעוד אנשים יפגעו. זה שבאמת יהיה מאוחר מדי.